גן. ג'ונגל, ממש ג'ונגל. כל החיות באות לפה. רק מכוערים באים לי. אני בחיים לא ראיתי מבוגרים. אתה יודע כמה הוא משלם? זה 200 שקל זה משלם. מי זה? הוא עושה במהר? לא, הוא אומר לי תתפוס לי מהציצים, ככה חזק. זהו, הוא עושה ביד. הוא עושה ביד. בן אדם שלא אוהב את זה ועושה את זה, זה כאילו אתה אונס את עצמך, אונסים אותך. זה אותו דבר. זה בכוח, זה כוח של כסף. זה זנות, זה כוח של כסף. מתישהו אני כאילו יוצא לעבוד, אני חייב לשתות. בלי לשתות זה לא ילך לי, אני משתגע. הרבה ההורים שלי איימו עליי ברצח, בכל מיני דברים, וממש סבלתי בזה. כל הזמן אומרים לי שאנשים רוצים להרוג אותך כי אתה ככה, ואני מסביר להם 1000 פעמים, לא רק אני ביפו הומו, והם לא מבינים את זה. ההורים שלי לחצו עליי בקשר לחתונה, התחתנתי, אשתי גילתה את זה מגיל 19, התגרשנו חדש, היא כבר שנה, יש לי בת, היא כבר 2, אתה לא ראה אותה, היא בשכם, גם הילדה עכשיו סובלת, בלי אבא, וגם אני סבלתי. אתה יודע מה, לפעמים אני יושב ככה, מדבר עם עצמי, מה עשית, מה אני דפוק, עזבתי את הבית, הלכתי, כבר 6 שנים לא ראיתי אף אחד מהמשפחה וזה, התגעגעתי לאמא, התגעגעתי לאבא, התגעגעתי לכל מאלה. אני את חלקי עשיתי. שלא יהיו בגן. מתה לך. קרא לי החוצה בעל הדירה, הוא אומר לי, תגיד לי, אתה דפוק? מי אתה מחזיק פה בדירה? ערבים? אני הולך לתחנת משטרה עכשיו, הוא אומר לי. אני הולך לפתוח לך תיק, הוא אומר לי. צל לזה, צריך, נעשה לו משהו בסדר, משהו מגיע לו. זה לא מעניין אותי, שילכו בחזרה. נינו, איפה הישן? בבית הנטוש? שיחזור לשם. כמו שאמרתי לך, עדי, באמא שלי, אם אני לא סידרתי, או אני אחזור לנתניה, או לחיפה, או לשכם. שם לא אכפת לי, תנו לי מטען, לא מטען, באמא שלי לא אכפת, חלאס. נמאס לי מהחיים. ממונה. Eso ni porque no cosa mamá. Ni eso porque no cosa. Ni chiquita. No, hasta sale chiquita. לא מתבייש ולא מפחד. מה אני יכול להפסיד? יותר מזה. נעליים שמצאתי. מה אני אפסיד? את הגוף שלי. גם מכרתי אותו. באיזה גרושים. לא היה שווה. טוב, מכרתי אותו.